בבא קמא, דף קי"ד, מתחילים בעזרת השם, דף קי"ג עמוד ב', שורה שלישית מלמטה, מכריז רבא, או הכריז הכרזה, ואי תימה יש אומרים שמי שהכריז את ההכרזה הזאת היה רב הונא. ההכרזה הזאת צריכים כל עם ישראל לשמוע. גם היהודים שגרים בבבל, דסלקין לאילה, שמתכוונים לעלות אל ארץ ישראל, וגם היהודים שגרים בארץ ישראל, דנחתין לטאטה, שמתכוונים לרדת לגור בבבל, או להיות בבבל, תדעו, היי בר ישראל, יהודי, דיידה סעדותא לקוטי, שיודע עדות שישראל לבה כסף מקוטי גוי, וה... אדם זה רוצה לבוא להעיד לטובת הכותי. והזל והסעיד לי בדיני דקותי. הוא הולך ומעיד לטובת הכותי בבית משפט של כותים. על ישראל חברי. הוא מעיד על ישראל שחייב כסף לכותי בבית דין של כותים. והוא עד אחד. מנדים אותו, את אותו עד, משמטינן לי. אתה הולך להעיד בבית משפט של קותים, גויים, לטובת קותי, שיהודי חייב לו כסף, אתה הרי עד אחד. אם היית בא עכשיו לבית דין של ישראל להעיד שישראל הזה חייב כסף, לא היו מוציאים כסף מישראל בגלל עידוד של עד אחד. הבעיה היא, מה הייתה, מה הסיבה שמנדים אדם שהולך ומעיד בבית משפט של קוטי עד אחד לטובת הקותי, דהינו אלה, הבית משפט האלה, מפקי ממונה, הפומד אחד, על פי עד אחד. הם מוציאים ממון. אתה עכשיו הולך לבית משפט של קותים גויים ומעיד שהישראל חייב כסף לקותי, הם לא שואלים שאלות. הולכים ומוציאים כסף מהישראל, וזה לא נכון. על פי דין תורה, כשאחד מעיד, גם אם הוא אומר את זה בוודאות והוא ראה בעיניו והוא שמע באוזניו ומה שאתה רק רוצה, אבל אתה עד אחד. בבית דין של ישראל לא יוציאו ממון מהבן אדם ההוא אלא על פי שני עדים, ואלה הבית דין, הבית משפט הזה כן יוציאו, זאת אומרת שאתה מוציא מהבן אדם שלא על פי דין תורה. ולכן לא אמרנו שמנדים אותו אלה כשהוא עד אחד, אבל ברגע שיש לו עוד אחד איתו, הם שני עדים בתרי, לא מנדים אותו, כי בשני עדים הוא לא הפסיד אותו, כי גם אם היו הולכים לבית דין של ישראל היו מוציאים ממנו ממון. וגם כשהוא עד אחד והוא מעיד לטובת הקולטי, זה שאמרנו שמנדים אותו, נמי לא אמרנו, לא אמרנו אלא, בבית משפט של בני הכפרים, שם באמת על פי עד אחד מוציאים ממון. הבית משפט של בני הכפרים נקרא דינאי דמגיסטה. הם לא כל כך יודעים לדון, ואם עד אחד מעיד, אני ראיתי שההוא הלווה כסף מהקוטי, לוקחים את הכסף מישראל על פי עד אחד. אבל בבית דין של דבר, של השלטון, מותר להעיד אפילו עד אחד. למה הם יעשו בדיוק מה שבבית דין של ישראל יעשו? אינו נמי הם גם כן חד אם יש עד אחד שמעיד שהישראל לבא כסף מהכותי. המומת אולי. הם מחייבים את הישראל שבועה שהיא שווה שהוא לא לבא. וכמו בדין של תורה. שעד אחד מחייב שהוא, אני מעיד שאני יודע על אחד שלווה כסף מהשני אבל אני עד אחד מה בית דין יאמרו לאותו אחד? יאמרו לו תישבע שאתה לא חייב ואם הוא באמת חייב אז הוא לא ישבע והוא ישלם כיוון שהבית דין של קוטין בדבר הזה פוסקים כמו בית דין של ישראל בבית דין של השלטון אז שם מותר כן להעיד אפילו עד אחד אמר כאבי נא בי רב כשהייתי בבית מדרשו של רבונה, היה לנו שאלה. היבה אלן, השאלה שלנו הייתה, אדם חשוב, דסמכי עלי כבית רי, שהבית משפט של הקוטים, אפילו במקום של השלטון, שכן דנים על פי שני עדים, אבל אם יש איזה אחד, אדם חשוב, הם סומכים עליו כמו שני עדים. האם נאמר שמאפקה ממונה פומי ולא יבאי לי לאסודי? כיוון שמוציאים ממון על פיו אפילו שהוא רק עד אחד ועל פי דין תורה אסור להוציא ממון על פיו, לכן שלא ילך להעיד. עוד דילמה מצד שני, כיוון דאדם חשוב הוא, הוא אדם חשוב, שיודעים שהוא יודע עדות, לא מצי משת... משתמט לו, קשה לו להשתמט מלהעיד, ולכן נתיר לו, מצי לאסעודי, נתיר לו להעיד, תיקו, השאלה תישאר בספק. אמר רב אשי, אי בר ישראל יהודי, דזבין ליה ארעא לעובד כוכבים, עמיצרא דבר ישראל חברי. הוא מוכר את השדה שלו לעובד כוכבים על הגבול של שדה של ישראל חברו. זאת אומרת, הם היו שני יהודים שהיה להם שדה אחת סמוכה על השנייה, וכעת אחד מהם צריך למכור את השדה שלו. מגיע אליו עובד כוכבים, אומר לו, אני רוצה לתמוך את השדה. אם הוא ילך וימכור לו את השדה שלו, ואז אם כן נמצא שעכשיו יש פה עובד כוכבים שיש לו שדה בסמוך לישראל. משמתין עלי, מנדים את הישראל שמכר את השדה הזאת לעובד כוכבים. מה הייתה? מה? מה הסיבה? אי נעימה משום דינא דבר מצרה? אם תאמר שזה משום הדין שנקרא דינא דבר מצרה, דין של בן המיצר, של בן הגבול, כשיש שני אנשים שיש להם שדה אחת ליד השנייה, אז ההלכה היא שמשום ועשית הישר והטוב שהתורה מצווה אותנו, דבר ראשון צריך למכור את השדה. לבן אדם שיש לו שדה ממש בסמוך, מישהו שבמיצר, ואז אתה גורם לו שיהיה לו שדה אחת גדולה, ולא למכור את השדה הזאת למישהו אחר, כשהבן אדם ההוא כעת היה רוצה לקנות את השדה הזאת, והוא יצטרך לקנות שדה במקום אחר, ואז יהיו לו שתי שדות, ויהיה לו קשה לחרוש ולזרוע בשתי שדות. ככה בחרישה אחת הוא יכול, יוכל לחרוש את שתי השדות בפעם אחת, לזרוע את שתי השדות בפעם אחת, אותם פועלים יעבדו בשתי השדות, זה הרבה יותר מקל עליו. אכן, יותר נכון למכור כשיש לך שדה בסמוך למישהו, ואותו אחד רוצה לקנות באותו מחיר, פחות או יותר, לא ניכנס כרגע ממש לפרטים של ההלכה, אם אחד מוכן לשלם יותר וכולי, בכל אופן, אם יש לך אפשרות למכור או למישהו שהוא, יש לו שדה בסמוך, או למישהו אחר, יש דינא דבר מצרא, אתה חייב למכור לבן אדם שגר בסמוך, דבר ראשון. כשיש לו שדה בסמוך, אתה צריך למכור לו דבר ראשון. האם נאמר שבשביל זה מנדים את אותו מוכר, הישראל, שמכר לו בית כוכבים, כי הוא היה צריך למכור לישראל? והרי האמר מר, הרי אמרנו, מי שקונה זווין מעובד כוכבים, בעל המיצר לא יכול לסלק אותו משם. וכן, מי שמוכר זווין לעובד כוכבים, גם כן מותר. וליקא משום דינה דבר מצרה, כל איסור בר מצרה זה רק כשהוא מוכר לישראל אחר. אלא, מה הסיבה שמנדים אותו? בגלל סיבה אחרת. לא בגלל שהוא היה צריך למכור לישראל שיש לו שדה כאן על הגבול. אלא, דאמרינא ליה, הבעל השדה אומר לה, זה שמכר את השדה שלו לעובד לא כוכבים בסמוך אליו, ארבעית לי אריה המצראי, הרבץ, גרמת שירבוץ לי פה אריה על המיצר שלי. זה לא עובד כוכבים, אני לא רוצה שיהיה לי פה בסמוך לשדה שלי, שדה של עובד כוכבים. ולכן, משמתינן לי, מנדים אותו כעת, עד יקביל עלי, עד שהוא מקבל על עצמו וכותב שטר שיעבוד על נכסיו, שישלם כל האונסים. דעתי מחמתי שיבואו לחברו מחמת העובד כוכבים. אומרת המשנה, נטלו מוכסין את חמורו. באים אנשי המכס לאיזה אחד וגוזלים ממנו את החמור. הם גזלנים גמורים. אפילו על פי דין המלכות הם לוקחים את זה בלי שיהיה לזה כוח של דין. הם גזלנים. ונתנו לו חמור שהם גזלו ממישהו אחר. מותר לו לקחת את החמור הזה. וכן, אם באים יהודים גנבים, והם נטלו אותם ליסטים, גנבים יהודים, את כסותו, את הבגד שלו, ונתנו לו כסות אחרת, בגד שהם גנבו ממישהו אחר, הרי אלו שלא, מפני שבשני המקרים הבעלים מתייאשים מהם. גם אצל המוכס, הגזלן, וגם הליסטימה הישראל הגנב. הבעלים מתייאשים מהם. הגמרא מעמידה, שהתנא כאן במשנה סובר, שעצם הייאוש כבר קונה. עוד אומרת המשנה, המציל מן הנהר, חפץ שנסחף בנהר והוא הלך והציל את החפץ הזה. או מן הגיס, חיילים, חיל המלך, לקחו משהו והוא הציל מהם. או מן הליסטים. כאן הגמרא מעמידה, לפי מסקנה דברי רב אשי, שמדובר כאן בליסטים שונה מהליסטים שראינו קודם. קודם דיברנו על ליסטים ישראל, שבוודאי מי שהם גנבו ממנו מתייאש. למה? כי אם הוא ילך לדין תורה, אז הדיינים יאמרו לו שהוא חייב לשלם, ויכול להיות שהוא לא ישמע להם אותו ליסטים. אבל כאן מדובר בליסטים... עובד כוכבים, שאם הוא יתבע אותו לבית משפט של עובדי כוכבים, הם דנים בכוח. אז אותו אחד שגנבו ממנו בסתם לא מתייאש. אז אם הוא מפורש שמע שנתייאשו הבעלים, הם אמרו וואי לחיסרון כיס, במקרה שנסחף להם משהו בנהר, או לקחו את זה הגייס, או הליסטים, העובדי כוכבים. רק אז הרי אלו שלו. אבל אם הוא לא שמע שהם התייאשו, חייב להחזיר לבעלים. וכן, נחיל של דבורים, נחיל שלם של הרבה דבורים שברחו מבעליהם, ומישהו מצא את הנחיל הזה, רוצה להשתמש בהם כדי לעשות כוורת, כדי שעשו לו דבש ודונג שעבה. אם התייאשו הבעלים מהדבורים, הרי אלו שלא. אבל אם לא, צריך להחזיר. אמר רבי יוחנן בן ברוקה, נאמנת אישה, או קטן, לומר, מכאן יצא נכיל דבורים זה, ועל פי דבריהם מחזירים את הדבורים לבעליהם. ובעל הדבורים מהלך בתוך שדה חברו להציל ולהחזיר לעצמו את הנחיל של הדבורים שלו. ואם הוא הזיק בשדה של אותו אחד כשהוא הלך לקחת את הדבורים, הוא משלם את מה שהזיק. ולפי דעת רבי יוחנן בן ברוקה, אבל לא יקוץ את הענף הגדול שהדבורים עומדים עליו, את סוחו. אפילו אם הוא קוצץ את הענף על מנת ליתן את הדמים, לשלם. כל הדבורים יתלבשו על ענף אחד בחצר חברו, חושב לעצמו, הוא פשוט ייקח מסור ויחתוך את הענף, כל, ייקח את כל הדבורים בפעם אחת ויחזיר אותם אליו. לפי דעת רבי יוחנן בן ברוקה זה אסור. בנו, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה חולק, הוא אומר שתנאי בית דין הוא ועל מנת זה הנחיל יהושע בן נון את ארץ ישראל לעם ישראל, שאדם יכול אף להיות קוצץ את הענף ונותן את הדמים לבעל החצר או בעל השדה ומחזיר לעצמו את הדבורים. במשנה ההלכה הראשונה היה כתוב שאם אנשי המכס גזלו חמור ממישהו אחד ונתנו אותו למישהו אחר, אותו אחד יכול לקחת את החמור. למה? כי מי שגזלו את החמור הזה ממנו התייאש. משמע שהתנא במשנה שלנו סובר שאיוש לבד קונה. מביאה הגמרא כעת ברייתא, שלפי הלשון הראשון, הברייתא חולקת על המשנה שלנו. תנא, אם נטל את החמור מאנשי המכס, הוא לא יכול לקחת את החמור הזה, אלא מחזיר לבעלים הראשונים. ולפי הלשון הזה, התנא של הברייתא חולק על המשנה שבמשנה שלנו ראינו שייאוש לבד קונה והתנא בברייתא כסבר ייאוש כדי, ייאוש לבד, בלי שינוי, לא קנה, לא קונה את הגזלה, לכן צריך להחזיר. ומעיקר, ומעיקרא באיסור האטה לידי, מתחילה החמור הגיע ליד השני באיסור ולכן צריך להחזיר אותו לבעלה. ולפי לשון שני בדברי הברייתא, איקא דאמרי, שהברייתא אומרת בדיוק כמו שראינו במשנה. שאיוש לבד, קונה. ולכן אם אנשי המכס לקחו את החמור מאדם אחד בגזלה ונתנו אותו לאדם אחר, אז הרי אלו שלא, מפני שהבעלים מתייאשים מהם. והברייתא אומרת, אם בא להחזיר, כשהוא אומר אני אין רצוני בממון שאינו שלי, יחזיר לבעלים הראשונים. מה איתם? מה הסיבה שרק אם הוא רוצה להחזיר, הוא מחזיר? כי לפי זה התנא בברייתא סובר כמו התנא במשנה, שאיוש לבד קונה, איוש כדי קני, נמצא שהחמור בא ליד השני בהתר, והוא לא היה חייב להחזיר אותו. מי הוא? בכל זאת, אם השני אמר אי אפשי בממון שאינו שלי, אני לא רוצה שיהיה לי ממון שהוא אינו שלי, אז מחזיר לבעלים הראשונים, אבל לא לאיש המכס. עוד למדנו במשנה, שאם נטלו ליסטים, גנבים את בגדו ונתנו לו בגד אחר מיד הבעלים מתייאשים והרי אלו שלא. אחר כך למדנו שאם אדם מציל מן הליסטים אם שמענו שהבעלים התייאשו אז הרי אלו שלא. אבל אם לא שמענו לא אז לכאורה זה סותר. לכן מביאה הגמרא כמו שכבר הסברנו במשנה עצמה, שיש הבדל בין הליסטים שוודאי האדם מתייאש, שזה החלק הראשון במשנה, לבין הליסטים שרק אם שמענו אותו מתייאש, אז אנחנו יודעים שהוא יתייאש, שזה החלק השני במשנה. מה שאמרנו הרי אלו שלא מפני שהבעלים וכולי, הבעלים מתייאשים מהם, כשהליסטים גונבים ממנו, אמר רב אשי בהתחלה, הגמרא מביאה את מה שבהתחלה היה סבור הוושי. לושנו, מה שאמרנו בחלק הראשון במשנה, שהבעלים מתייאשים, אלא כשהליסטים הוא עובד כוכבים. אבל כשהליסטים ישראל, שזה מה שדיברנו בחלק השני, שרק אם שמענו שהוא מתייאש, רק אז הוא מתייאש, אבל בסתם הוא לא מתייאש, זה מדובר בליסטים ישראל. למה? סבר אותו שגנבו ממנו, מכיוון שהוא ישראל, הליסטים הזה, למחר נקטין עלי בדינה, מחר אני הולך לתפוס אותו בדין, אני יוציא ממנו את הבגד. שואלת הגמרא, מתקיף לה רב יוסף, אדרבא, בדיוק הפוך מסתבר, איפכא מסתברא. כשהליסטים הוא עובד כוכבים, על זה ודאי הוא לא מתייאש, ורק אם שמענו שהתייאשו, אז מותר לו לקחת את הבגד, וזה החלק השני במשנה. למה? דייני בגייטי, הם דנים דיניהם בגאווה ובכוח, אז בעל, החמור לא, בעל הגניבה לא מתייאש, אם זה חמור או כסות, כי הוא יודע שהוא יכול להוציא את הגזלה, או יותר נכון את הגניבה, מיד על איסטימה עובד כוכבים בבתי משפט שלהם. אבל... כשהליסטים הוא ישראל, שזה אנחנו מדברים בחלק הראשון שוודאי מתייאשים. כיוון דאמרי מימר, הדיינים אומרים לו, דיינים של ישראל אומרים לליסטים, לגנב, צא תן לו את הגניבה, אבל הם לא חובטים בו במקלות להוציא לא מידו, ולכן בסתם הוא מתייאש. ולכן מבארת הגמרא באמת, אלא היא יתמר, אם נאמרו דבריו של רב אשי, על הסייפה התמר, הם נאמרו על החלק השני, זאת אומרת כך. מה שאמרנו בחלק הראשון במשנה, שבסתם הם מתייאשים, מדובר כשהגנב הוא יהודי. מתייאש, למה? אם ייקחו אותו לדין תורה, יאמרו לו לתת, הוא לא ישמע, הוא לא ייתן. לכן הוא מתייאש, אותו אחד שגנבו ממנו. והמציל, מן, העובד כוכבים הוא מנהליסטים. למה דווקא אם התייאשו הבעלים אין סתם הלא, לא שנו אלא כשהליסטים הוא עובד כוכבים. משום דא דייני עובדי כוכבים דייני בגייטי הם דנים בכוח. לכן, בסתם האדם לא מתייאש, רק אם הוא יודע שהתייאשו הבעלים רק אז הראלו שלא. אבל במקרה הראשון במשנה, שמה אנחנו יודעים בוודאי שהוא התייאש, כי מדובר בליסטים ישראל, כיוון דרק אמרי מימר, הם בסך הכל אמרו לו לשלם, אבל הם לא חובטים בו במקלות. אז ברור שהבעלים מתייאש אפילו בסתם, ואז הרי אלו שלא. מביאה הגמרת נן הטם שנינו משנה במסכת כלים, שזו מסכת שעוסקת בכל מיני כלים, מתי הושלמה היצירה שלהם ויש עליהם שם כלי, ומאז הם מוכשרים לקבל טומאה, כי סתם חתיכת עץ, חתיכת מתכת, חתיכת אבן, גם אם נוגע בו דבר שמטמא, היינו שרץ, מצורע וכדומה, הוא לא נטמא. רק אם זה אדם או כלים או אוכלים או משקים, אבל סתם חפץ לא, נת... לא מקבל טומאה. כלי כבר מקבל טומאה. השאלה מתי הכלי מוגדר בשם כלי, ועל זה עוסקת מסכת כלים. ושם כתוב לגבי אורות. שיש לו כבר אור שאפשר לומר שזה משמש לכלי, נאמר שזה יהיה פלטה לשולחן. ואפשר גם להשתמש עם זה בלי לעשות מזה המשך של מלאכה שולחן. אפשר לשים את זה על הארץ ולאכול על זה, לשים על זה כלים. כמות שהוא עכשיו אותו אור, הוא כבר מספיק מעובד ומספיק מוכן שיוכלו להשתמש בו, שיהיה עליו שם כלי. רק מה? יכול להיות שהאדם לא רוצה את האור הזה כדי להשתמש בו למטרה הזאת כדי להניח עליו דברים, אלא הוא רוצה לייצר ממנו איזה כלי, כלי אור. אז אם זה אורות של בעל הבית, הבן אדם קנה את האור הזה בשביל שזה יהיה שולחן, או שהוא בעצמו איבד את האור הזה בשביל שזה יהיה בשביל השולחן. אז עצם המחשבה שהוא חשב שהוא רוצה להשתמש עם האור הזה כמות שהוא, ולא צריך להוסיף כאן עוד מלאכה כדי לה... להכין אותו שהוא יהיה ראוי, זה לבד, אפילו שהוא לא עשה כאן שום מעשה, אלא רק מחשבה. הוא חשב על הכלי הזה, אני רוצה להשתמש בו כשולחן. כבר מטמאתן, כבר זה מוכשר לקבל טומאה. אם עכשיו ייגע בזה דבר טמא, זה יטמא. ואם זה אור של עבדן, אומן מעבד אורות, גם אם הוא חשב, טוב, אני אמכור את האור הזה כדי שאנשים יהיה להם שולחן. והוא חושב על זה שזה כבר מוכן, אין המחשבה שלו מטמאתן. כי יכול להיות שאנשים יבואו לקנות את האור הזה, והוא ימכור להם. והם לא רוצים את האור הזה בשביל שולחן, אלא הם רוצים לחתוך מהאור ולעשות מזה מנעלים מאור. אז נמצא שלא נגמרה מלאכת האור הזה. זה לגבי הבדל בין אחד שקונה לעצמו או מאבד לעצמו אור, שהמחשבה שלו קובעת, לבין אבדן שבא למכור לאחרים, שכאן המחשבה שלו לא משמעותית כי הוא רוצה כסף, הוא לא צריך את האור הזה. אז יכול להיות ש... בסוף ישנו את המעשה באור הזה, ונמצא שלא נגמרה עדיין מלאכתו. עכשיו עוברים במשנה להבדל בין מי נקרא בעל הבית על האור. ברור שאם אני חושב על אור של מישהו אחר שנגמרה מלאכתו, המחשבה שלי היא מחשבה. אנחנו לא מזלזלים במחשבה, מחשבה זה דבר גדול מאוד, אבל אין לזה השפעה לגבי הכלי ההוא. אין לזה שום השפעה לגבי הכלי ההוא, אין לי שום כוח עם המחשבה שלי לקבוע עם הכלי של השני נגמרה מלאכתו או לא. ולכן כאן המשנה כעת דנה, מי נחשבה בעל הבית במקרים של גניבה וגזלה. וזה מאוד כלל ברור. אם אדם שלקח את החפץ, נאמר את האור, מהשני, השני התייאש, המשנה כאן סוברת שזה שלקח זכה בחפץ הזה, זה הפך להיות שלו. בוודאי שהוא יצטרך לשלם, אין בזה שום שאלה, אבל החפץ הוא שלו, צריך לשלם למי שלקח ממנו, אבל החפץ הזה הפך להיות שלו כי הוא קנה אותו בייאוש. כל השאלה היא, מתי הבעלים מתייאשים? בזה יש ויכוח בין חכמים לבין רבי שמעון. דעת חכמים, ש... אדם לא מתייאש כשגזלן לוקח ממנו חפץ. למה? כי מה ההבדל בין גנב לבין גזלן? גנב, אנחנו לא יודעים מי זה, כי הוא בא בסתר, הוא מפחד מאנשים. גזלן בא בגלוי, בפרהסיה, כולם רואים אותו. אומרים רבנן, כיוון שאני יודע מי הגזלן, אז עכשיו אמנם אין לי כוח לעמוד מולו, אבל... מה כתוב בפסוק? ותשחק ליום אחרון. מה אומרים אנשים? צוחק מי שצוחק אחרון. יש לי זמן. אני עוד אתפוס אותו. ילך לאנשי השלטון, ילך לדיינים, אני אוציא ממנו את הגזלה. העולם הזה הוא לא הפקר. לכן, דעת רבנן שהאדם לא מתייאש בגזלן. לכן, של גזלן, אם בעל האורות יודע מי גזל, הוא חושב להוציא את האורות מידו, אז הגזלן לא זכה באור הזה. אז זה שעכשיו חושב על האור הזה, שטוב, ככה הוא רוצה להשתמש בו, אין המחשבה שלו מטמאתן. ולעומת זאת, לפי דעת רבנן, דווקא של גנב, שהבעלים לא יודעים מי הגנב, אז פה הם צריכים פי שניים. קודם כל למצוא מי הוא, ואחר כך להוציא את זה מידיו, כאן הם כבר מתייאשים לפי דעת רבנן, והמחשבה של הגנב, זה נחשב, נחשב מחשבה של... הוא בא על האור הטען, זה קובע. שהכלי הזה כבר נגמרה מלאכתו והוא מקבל, מוכשר לקבל טומאה ברגע שאותו גנב קבע שלזה הוא מייעד את האור. רבי שמעון חולק ברעיון, הוא אומר, לפי דעתי, גנב, אף אחד לא מתייאש אם הוא גנב. מה הוא כל כך מפחד? למה הוא בא בסתר? כי הוא יודע שברגע שיתפסו אותו, אז נגמרו המשחקים. הוא יצטרך להחזיר את הגניבה, אז לכן הבן אדם לא מתייאש, הוא יודע טוב אני אמצא את הגנבי, ויקח את זה ממנו. לכן דווקא חילוף הדברים של גזלן, אדם רואה מישהו בא בגבורה ועוז, לוקח לעיני כל, זה גורם מורך, זה גורם פחד, אנשים לא מעיזים ללכת ולהוציא ממנו את הגזלה, אז הם מתייאשים, ולכן המחשבה שלו זה מחשבה של בעל האור ומטמאה. מכשירה לקבל טומאה של האור הזה, את המעתן, אבל של גנב. הגנב לא מתייאשים. כשבא גנב לגנוב, זה שגנבו ממנו לא מתייאש. כי הוא יודע, הבן אדם הזה מפחד. אז אם, יש, אם הוא מפחד, אז אם כן, אני אראה לו שבאמת יש לו ממי לפחד. אני באמת יוציא ממנו את הגנבה, אני אתפוס אותו יום אחד. ולכן זה שהגנב יש אצלו את האור זה רק לזמן מוגבל. אין המחשבה שלו מטמאתן, שלא נתייאשו הבעלים. אז אם כן יש ויכוח, רבנן סוברים שמתייאשים מגנב ולא מגזלן, ורבי שמעון אומר שמתייאשים מגזלן ולא מגנב. אמר אולה, הוויכוח, המחלוקת בין חכמים לרבי שמעון, זה בסתם. לא שמענו את הבעלים מתייאשים מפורש. אז רבנן... בגזלן ורבי שמעון בגנב סוברים שהבעלים לא מתייאשים ולכן הגנב או הגזלן לא זוכים במה שהם לקחו ואם הם יחשבו על הדבר הזה שהוא מוכן למלאכתו זה לא יהיה מוכשר לקבל טומאה אבל בידוע אם שמענו שהבעלים התייאשו לדברי הכל יוש קונה כנאי והמחשבה של הגנב או הגזלן מועילה להכשיר את הכלי לקבל טומאה. ורבא אמר, גם במקרה שידוע שהתייאשו, נמי יש מחלוקת. ולפי דעת רבנן בגזלן, ולפי דעת רבי שמעון בגנב, הם לא יכולים לקבוע על האור שהוא מוכן למלאכתו, והוא לא יהיה מוכשר לקבל טומאה. למה? כי לפי דעת רבנן, עדיין הנגזל חושב כשיזדמן לי אני אוציא את החפץ מהגזלן, ואותו דבר גם רבי שמעון בגנב גם סובר כך שהבעלים סבור, כשיזדמן לי אני אוציא את החפץ מיד הגנב. אמר לי אביי לרבה, רוצה להביא הוכחה לדבריו של אולה, שהוויכוח הוא דווקא בסתם, לכן הוא אומר לרבה יש לי הוכחה לדבריו של אולה, לכן לא תפלוג עלי דאולה, אל תחלוק עליו, דתנן במתניתין. כתוב במשנה שהבאנו לגבי אורות, במשנה מסכת כלים, לכאורה אפשר להוכיח כבתי כמו דבריו של אולה. כשמידוע שהבעלים התייאשו, אז הגנב או הגזלן כן קונים. כי רבי שמעון שם מסיים ואומר, מה הסיבה שכשהגנב חושב על האור, שהוא מוכן למלאכתו, זה לא מכשיר את האור לקבל טומאה, לפי שלא נתייאשו הבעלים. תדייק, תמה סיבה שהגנב לא הבעלים, זה לא נתייאשו הבעלים, כי הבעלים הראשונים לא התייאשו עדיין. אבל אם הם נתייאשו מפורש, הבעלים, הרי אלו שלא, והמחשבה שלו כן מכשירה לקבל טומאה. רואים שגם רבי שמעון מודה, שאם ידוע לנו בגנב שהבעלים התייאשו, הרי אלו שלא, כמו דבריו של אולה, שהמשנה מדברת בסתם שלא שמענו שהתייאשו, אבל אם ידוע לנו שהם התייאשו, אין ויכוח. אמר לי, אז רבא דחה את הראייה, והוא אמר, ענן, אנחנו, הנוסח שלנו במשנה, לפי שאין איוש לבעלים, מתנינן לה. שגם אם הבעלים אומרים שמתייאשים, זה לא נקרא איוש. לכן גם ידוע לנו שהבעלים התייאשו, זה לא נחשב איוש. ולפי דעת רבנן בגזלן, ולפי דעת רבי שמעון בגנב, הם לא נחשבים עדיין בעלים, והם לא יכולים לקבוע על האור אם יש לו שם כלי. מביאה הגמרא ראיה אחרת לאולה. תנן, במשנה שלנו כתוב, שאין הבדל בין גנב לבין גזלן. נטלו מוכסין חמורו. שהם גזלנים, אנשי המכס שבאים בלי פחד ובלי מורא ולוקחים את חמורו, אז כתוב שם שהבעלים מתייאשים. וגם כשלקחו ליסטים שהם גנבים, שהם באים בפחד ולוקחים, לקחו את בגדו, גם שם כתוב שהבעלים בסתם מתייאשים וכולי. אני? מי התנא שלא מחלק בין מוכס שהוא גזלן לבין ליסטים שהוא גנב? עם רבנן, קשיא, שלפי דעת רבנן, בגזלן הבעלים לא מתייאשים. ועם רבי שמעון, קשיא, שלפי רב... לפי רבי שמעון, בגנב הבעלים לא מתייאשים. בישלם הזה מובן לפי דבריו של אולה דאמר, במקרה שידוע שהם התייאשו, לפי כולם כאן איי. האח גם כאן אפשר להעמיד, במקרה שידוע שהתייאשו, ודברי הכל זה מסתדר. אלא לפי דעתו של רבא. דאמר שהוויכוח הוא גם בידוע שהתייאשו, גם אז נעמי יש מחלוקת. אז המשנה הזאת שכתוב שגם בגנב וגם בגזלן הבעלים מתייאשים, מה אני כמו מי נשנתה? לכאורה לא כמו דעת רבנן שאומרים שגזלן לא קונה, ולא כמו דעת רבי שמעון שאומר שגנב אינו קונה. מתרצת הגמרא, אפשר להעמיד את המשנה, מה שכתוב ליסטים, זה לא הכוונה בגנב, אלא באחד שהוא כמו גזלן. ליסטים מזוין שבא בכלי זין ולכן הבעלים מתייאשים כי הוא מגיע בכוח ורבי שמעון היא, זה כמו דעתו של רבי שמעון שסובר שבגזלן הבעלים מתייאשים ולכן גם כאן דינו כמו גזלן ולכן השני לא צריך להחזיר אבל לפי דעת רבנן בשניהם הבעלים לא מתייאשים שואלת הגמרא יחי מדובר כאן בליסטים מזוין היינו גזלן, אז כבר למדנו מוכס שהוא גזלן, למה צריכים להגיד ליסטים שגם הוא גזלן? תראה את הגמרא, תרי גבני גזלן, יש שני סוגי גזלנים, והמשנה מדברת על שניהם, גם על גזלן שהוא מוכס וגם על ליסטים מזוין. מנסה הגמרא להביא הוכחה שלישית לאולה, תשמע ברייתא. הגנב והגזלן והאנס, שהוא גם כמו גזלן שלוקח בכוח רק הוא משלם. הם קונים את הגזלה. ולכן אם הם הקדישו את הגזלה, הקדשה הקדש, זה הופך להיות חלק מהממון של בית המקדש. ואם הם גזלו תבואה למשל, והפרישו תרומה, תרומתן תרומה, ומעשרותן מעשר. ואם כן, כאן משווים בין גנב לבין גזלן. מאני, מי הוא התנא של הברייתא הזאת שמשווה בין גנב לגזלן, שבשניהם הם קונים בה את החפץ שהם לקחו? אם כמו דעת רבנן, קשיא שלפי דעתם גזלן לא קונה את הגזלה. ואם כמו דעת רבי שמעון, קשיא שלפי דעתו גנב לא קונה את הגנבה. אז ביש למה לפי דבריו של אולי אמר, שבמקרה שידוע שהם התייאשו אז כולם מודים שכהנאי. אך הנמי גם כאן אפשר להעמיד בידוע שהתייאשו ודברי הכל היא, ולכן קונה. אלא לפי דעתו של רבא דאמר שגם במקרה שידוע נמי יש מחלוקת, ה אמרה את זה שסוברת שגנב וגזלן שניהם קונים את הגזלה, מה אני כמו מיהם נשנור? לא כמו דעת רבנן ולא כמו דעת רבי שמעון. תרצת הגמרא גם כאן, לא מדובר פה בגנב רגיל, אלא בליסטים מזוין שדינו כמו גזלן. דעתו של רבי שמעון היא שסובר שבגזלן מתייאשים, אז גם בליסטים מזוין מתייאשים. אבל לפי דעת רבנן, בשניהם אין הבעלים מתייאשים, ולכן לפי דעתם ההקדש לא יהיה הקדש. ואם תשאל, כמו ששאלנו קודם, יאחי, אם ליסטים הכוונה מזוין, היינו גזלן, מה צריך לשנות פעמיים? אז כמו שתירצנו קודם, מדברים על שני סוגי גזלן, טרי גבני גזלן, גז, גזלן רגיל וגנב שהוא ליסטים מזוין, שהוא בעצם בא בסתר, אבל הוא מגיע עם כלי זין, שאם יבואו להילחם נגדו, הוא יילחם חזרה. וכאן מביאה הגמרא תירוץ נוספי היא בהיית אימה, שהברייתא היא כמו דעה שלישית, זה שהיא משווה בין גנב לבין גזלן. היא לא כמו דעת רבנן ולא כמו דעת רבי שמעון, אלא המתניתה, רבי היא. הברייתא הזאת היא כמו דעתו של רבי, שהוא סובר שגנב דינו כגזלן. דתניא, רבי אומר גנב כגזלן. ומה הכוונה כמו גזלן? קיימה לן, כמו גזלן רבי שמעון, שסובר שגזלן קונה, גם גנב קונה. לכן הברייתא לא מחלקת בין גנב לבין גזלן, אלא שניהם קונים, ולכן אם הם הקדישו, חל ההקדש. מתבונן בגופם של דבריו של רבי שאומר, אומר אני גנב כגזלן. ואנחנו כבר אמרנו שהמסקנה של הגמרא, שכמו שגזלן לפי רבי שמעון קונה ככה גם גנב, אבל בהתחלה הגמרא מסתפקת, מנסה להוכיח את זה, מאיפה אתה יודע? היא באה אליהו, מה שכתוב שהוא כמו גזלן, הכוונה של דרבנן, שדעתם שהבעלים לא מתייאשים בגזלן, והוא רוצה לומר שגם בגנב לא, זה כאמר ולא כאני או דילמה, כמו שבאמת המסקנה, שגנב כמו גזלן דרבי שמעון שהבעלים מתייאשים בו כאמר רבי וגם הגנב כאן היא כמו גזלן. תשמע מנסים להביא ראיה מהמשנה שלנו שכתוב אם נטלו מוכסין הם גזלנים את חמורו וכולי הרי אלו שלא מפני שהבעלים מתייאשים ואותו דבר גם יהיה בגנב נטלו ליסטים שהכוונה גנבים וגם שם כתוב הרי אלו שלא מפני שהבעלים מתייאשים. מאני, מי התנא שאין אצלו הבדל בין גזלן לבין גנב? אם רבנן, קשיא, שלפי רבנן, בגזלן הבעלים לא מתייאשים, וכאן כתוב שכן מתייאשים. ואם כמו רבי שמעון, קשיא, שלפי דעתו, בגנב הבעלים לא מתייאשים, וכאן כתוב שכן מתייאשים. אז אם אמרת בשלמה, שמה שרבי אומר, גנב כגזלן, הכוונה דרבי שמעון, כאמר וכנאי, שהגנב קונה כמו גזלן, המשנה הזאת מעני, רבי, כמו דעתו של רבי, שגם גנב וגם גזלן, ושניהם מתייאשים. משום מה חיכני, לכן גם הגנב קונה. אלא אם אמרת שמה שהרבי אומר, גנב כגזלן, הכוונה שכמו גזלן רבנן כאמר ובשניהם לא קנה, אז המשנה הזאת, שלא מחלקת וסוברת שבשניהם מתייאשים וכן קונים, מאני, כמו מי נשנו דברי המשנה. לא רבי שסובר שבשניהם לא קונים, ולא רבי שמעון שסובר שבגניבה לא קונים, ולא רבנן שסוברים שגזלן לא קונה, אלא חייבים להעמיד שמה שרבי אומר גנב כגזלן זה כמו גזלן של רבי שמעון שכן קונה, וזה באמת המסקנה, אבל הגמרא אומרת שמכאן אי אפשר להוכיח, כי כאן אפשר לומר אחא במה עסקינן, מה ששנינו שנטלו ליסטים, אפשר לומר שהכוונה... לא ליסטים רגיל שהוא כמו גנב, אלא בליסטים מזוין שדינו כגזלן, ודעתו של רבי שמעון היא. ואם תשאל כמו ששאלנו מקודם על אותה משנה שרצינו להביא, אי אחי היינו גזלן, כבר אמרנו מוכס שהוא גזלן, מה צריך להביא ליסטים שהוא גם גזל... כמו גזלן? תרי גבני גזלן, מדברים על שני סוגי גזלן, גם גנב וגם איינו... גם גנב שהוא ליסטים מזוין, שהוא בא עם כלי נשק בשביל מה שנקרא ליתר ביטחון, וגם גזלן שהוא, שהוא ממש אה, בא בכוח. ובאה לעין כל. מנסה הגמרא להביא ראיה אחרת, גם מהברייתא שהבאנו קודם, תשמע, הגנב והגזלן משווים ביניהם, והאנס, הקדשן הקדש, ותרומתם תרומה ומעשרותיהן מעשר. מאני, כמו מי זה הברייתא הזאת שלא מחלקת בין גנב לבין גזלן? אם כמו דעת רבנן, קשה, שלפי דעתם גזלן לא קונה, ואם דעת רבי שמעון, קשיא שלפי רבי שמעון גנב לא קונה. אם אמרת בשלמה שרבי סובר גנב כמו גזלן, הכוונה כגזלן דרבי שמעון שקונה כאמר. משום מה אחי, כן בכל מובן, למה גם גנב וגם גזלן קנאי? אלא אם אמרת שמה שרבי אומר גנב כגזלן, הכוונה כגזלן דרבי אן ששניהם לא קונים, הא, הברייתא הזאת, מאני כמו מי נשנתה. אז מה את רוצה לומר, שככה באמת רבי סובר גנב כגזלן דרבי שמעון? זה באמת המסקנה, אבל מהברייתא הזאת אין הוכחה, כי את הברייתא הזאת אפשר להעמיד, כמו שהעמדנו מקודם, בליסטים, מזויין, ורבי שימון, היא... ואם תשאל אחי, אם זה ליסטים מזוין אז זה בעצם גזלן, אז כבר ראינו גזלן, כבר כתוב גזלן בברייתא. התשובה היא, מדברים על תרי גבני גזלן, על שני סוגים, גם גזלן רגיל וגם על ליסטים מזוין, שהוא בעצם בא כמו גנב, רק הוא בא עם כלי זין. אבל עכשיו הגמרא מוכיחה הוכחה מוחלטת שרבי סובר גנב כגזלן, ששניהם כן יש איוש, ובשניהם קונה. אמר לרבה שלרבה תשמא, דמתני רבי לרבי שמעון ברי. רבי, מחבר המשניות, שעליו אנחנו כעת דנים, מה דעתו לגבי גנב כגזלן, האם בשניהם קונה, הוא בעצמו שנה את המשנה בתחילת הפרק שלנו, לפני בנו רבי שמעון רבי ברי, שכתוב, הגוזל, ואם הוא מאכיל את בניו, הם פטורים מלשם, הם כבר אכלו, אבל אם הוא מניח לפניהם, אז אם זה דבר... שיש פרסום שזה דבר שאביהם גזל, חייבים היורשים להחזיר. אף על פי שבדרך כלל הם לא חייבים להחזיר, כמו שהעמדנו שם במשנה שהיה ייאוש ושינוי רשות, ולכן היורשים זוכים בגזלה. ולכן הם לא היו אמורים להיות חייבים להחזיר, כי דעתו שרשות יורש זה רשות אחרת, זה נקרא שינוי רשות, כמו כשיש לוקח שקונה, אז זה רשות אחרת. היה גם יוש של מי שגזלו ממנו, וגם שינוי רשות, שזה עבר מהגזלן ליורשים שלו. בכל זאת, אם זה דבר שיש בו אחריות, דהיינו זה דבר שניכר לכולם, תראה, זה האבא שלהם גזל, אז הם חייבים להחזיר מפני כבוד אביהם. אז אמר רבי לבנו, לא דבר שיש בו אחריות, הכוונה לקרקע. ממש, כמו שאגב רבא מסביר שם, אלא אפילו פרה וחורש בה, חמור ומחמר אחריו. וכולם מעידים שזה היה של הנגזל, אז דינו כמו קרקע שגם בו כולם מעידים שזה היה של הנגזל, וחייבים להחזיר את הגזלה לבעליה מפני כבוד אביהם, שלא יאמרו אלה שרואים, זה הבהמה שגזל פלוני. מוכיחה הגמרא, טעם, מה הסיבה שרבי אומר שצריכים להחזיר גם פרה או חמור מפני כבוד אביהם? הלאו כבוד אביהם. דבר שלא שייך בו כבוד אביהם, דהיינו דבר שלא רואים, לא יצטרכו להחזיר. שמע מן הרואים מכאן שרבי סובר שכיוון פה בגזלן הבעלים מתייאשים והוא קונה את הגזלה. רואים שרבי אומר שקודם כל בגזלן ודאי הבעלים מתייאשים והוא קונה את הגזלה, ואם הוא אומר גנב כגזלן, אז אם כן זה כמו גזלנדר רבי שמעון קאמר שהוא קונה. שמע מינא יש לנו באמת מכאן הוכחה גמורה. במשנה למדנו, וכן נחיל של דבורים, של אחד, שכל הדבורים פשוט הלכו לחצר של מישהו אחר, הם נתייאשו הבעלים, הרי אלו שלא. מהי וכן? מה החידוש הגדול יותר בדבורים, יותר מאשר מי שמציל מן הנהר או מן הגייס או מן הליסטים, שאמרנו שהוא קונה בייאוש, זה שזוכה בזה. תרצת הגמרא אחיקה אמר, אפילו נחיל של דבורים. דה, מעיקר דין תורה, אף אחד לא זוכה בדבורים. כי הם, הם, קשה מאוד להחזיק בהם, הם פורחים ממקום למקום. דה, קניין שלהם הוא רק מדרבנן, הוא. מפני דרכי שלום, תקנו שהקניין של הבעלים בדבורים יהיה קניין, וזה לא מהתורה. הסכם תחמינאי העולה בדעתנו. היי, הנחיל של הדבורים. כיוון דרבנן רבנן בעלמא הוא דקנאלי, רק מדרבנן הבעלים זוכים בו. אז זה קניין חלש, ואפילו סתמה, אפילו אם לא שמענו מפורש שהבעלים יתייאשו, נמי מייאש, אנחנו אומרים שהוא יתייאש, כמה משמע לאש זה כמו מי שמציל מן הנהר, שבסתם אנחנו אומרים שהוא לא יתייאש, אבל אם מפורש שמענו שנתייאשו, הבעלים רק אז, הנה הוא קונה, אבל אם לא, לא. אמרנו במשנה לגבי הנחיל של הדבורים. עכשיו, יש פה נחיל של דבורים, בשדר של מישהו. בא אחר וטוען, זה דבורים שלי. אמר רבי יוחנן בן ברוקה, אפילו בדרך כלל צריך עדות של איש, כאן נאמנת אפילו אישה או קטן לומר מכאן יצא נחיל זה וכולי. שאלת השאלה, איך באמת סומכים על עדות של אישה וקטן וכי בני עדות ננהו? מתרצת הגמרא שתי תירוצים. תירוץ ראשון אמר רבי יהודה אמר בשם שמואל אחר במאי עסקינן, כגון שהיו בעלים מרדפין אחריהן. אז יש כאן רגליים לדבר שבאמת זה שלהם. ואישה וקטן לא מעידים לטובתם, אלא הם מסכים לפי תומם. ואומרים מכאן יצא נחיל זה, סתם סיפרו. אז אם כן, רגליים לדבר שזה שלו. אבל רב אשי חולק, והוא מביא תירוץ אחר. אמר רב אשי, אין מסיח לפי תומו כשר. זה לא מועיל כאן מסיח לפי תומו. כל מה שזה כשר אינו אלא לעדות אישה בלבד. דהיינו, כשיש אישה שמשמרנו, שנזכה כולנו לחיים טובים וארוכים, שבעלה פשוט אה, נהדר, לא יודעים מה, מה, מה קורה איתו, ושומעים ילדים שמספרים, אנחנו הולכים לספוד ולקבור איש פלוני. ומספרים את זה. אפשר להתיר את אשתו להינשא לאחר, למה? כי זה מסיח לפי תומו, וזה חכמים מקלו, כי אישה מדייקת לפני שהיא סומכת על העדות הזאת, כי היא יודעת שאם היא תתחתן עם מישהו אחר, בסוף בעלה הראשון יחזור, יש רשימה ארוכה של קנסות שכנסו אותה, אבל עדות אחרת, אין מסיח לפי תומו כאשר, לפי דעת רבאשי, אז... הוא מסביר הסבר אחר, אמר לי רבי נא לרב אשי ולא, והרי נחיל של דבורים זה גם כן נסיח לפי תומו, ובכל זאת ראינו שהעדות שלהם כשרה, מתרץ את הגמרא שזה שונה, שאני נחיל של דבורים, שמה שהעדות כשרה, משום דקניין דרבנן הוא, כל מה שהאדם זוכה בדבורים זה רק מלרבנן כמו שאמרנו, אז אם כן לפי דעתו של רב אשי לא יועיל סתם ככה מסיח לפי תומו, אלא רק כאן, בגלל שזה כל הקניין הוא רק מדרבנן. כעת מביאה הגמרא בעוד שני מקומות שמצאנו שמועיל מסיח לפי תומו, והגמרא מתרצת שגם מקום אחד מדובר באמת בדרבנן, ומקום אחר מדובר שזה רק היה בספק, כמו שמיד נראה. ודאורייתא לא, וכי לגבי דינים שמהתורה שמת... לא נאמנים, אישה או קטן שמסיחים לפי תומם והם לא באים להעיד, ואמר רב יהודה אמר בשם שמואל, מעשה באדם אחד, שהיה מסיח לפי תומו ואומר, תלמדים, אני נזכר. אני זוכר, זכורני כשאני תינוק, ומורכבני ומור... על כתפו של אבא. ולא הייתי כמו כל הילדים. הוציאוני מבית הספר, ולקחו אותי למקווה. או למעיין. הפשיטוני את קוטנתי והטבילוני לאכול בתרומה לערב. שיטבול מבעוד יום, ובערב הוא יהיה טהור לאכול בתרומה. ורבי חנינה מסיים באחי, שהוא המשיך, שההוא היה ממשיך ומספר. חבריי היו מאוד נזהרים, ידעו שאסור לגעת בי בגלל שהם לא היו נזהרים מלהיטמא, כי הם לא היו לא צריכים לאכול תרומה. אז לפני החג הם היו נטהרים כדי לאכול קורבנות, אבל ממני חברי, חבריי היו בדלים ממני לא לטמאות אותי, כי הם ידעו שאצלנו בבית אוכלים תרומה. והיו קוראים אותי יוחנן, ככה היה שמו, אוכל חלות, היו נותנים לו גם תרומה וגם חלה, אתם מהעיסה. הוא היה אוכל את זה בטהרה. ומזה שהוא לא בא להעיד על עצמו, אלא הוא סיפר לפי תומו, העלה אותו רבי לאכילת תרומה, לכהונה של אכילת תרומה, על פיו. רואים מכאן שהעדות מסיח לפי תומו כשרה גם לתרומה שהיא מהתורה. תרצת הגמרא, רבי לא היה בזמן בית המקדש. אם הוא העלה אותו לכהונה, זה אומר שהוא העלה אותו לכאונה, לתרומה בתרומה דה רבנן, שאחרי חורבם בית המקדש, התרומה שמדובר כאן זה תרומה מדה רבנן. ועל זה, סמכו על זה שהקטן יהיה מסיח לפי תומו, אבל על עדות בשביל דבר מהתורה, לא סומכים על קטן שמסיח לפי תומו. שואלת הגמרא והכתי, עדיין, בעדות דאורייתא, אם הוא מסיח לפי תומו, הוא לא כשר? והרי, כי עתה רב דימי, כשהוא הגיע לבבל, אמר בשם רב חנה קרטיגנה, והיה לה יש אומרים שזה היה רב אחא קרטיגנה, שהוא היה משתיים, הוא היה מספר. מעשה בא לפני מי? לפי נוסח אחד לפני רבי יהושע בן לוי, לפי נוסח אחר אמרי לה, מעשה בא לפני רבי. מה היה הסיפור? בתינוק אחד, ילד, שהעיד על אמו שהיא לא חיה חיי נישואים באיסור עם גוי. בדרך כלל ילד, לא קשה להעיד, אבל כאן הוא היה מסיח לפי תומו, ואמר, אני ואימי נשבנו לבין העובדי כוכבים. יצאתי לשאוב מים, גם כשיצאתי, תמיד שמרתי עליה שלא תהיה בחיי נישואים עם הגוי. דעתי אלימי, שלא יטמו אותה. ללקוט עצים כשיצאתי, דעתי אלימי. כל הזמן השגחתי עליה, והיא לא הייתה, לא נטמאת על ידי העובד כוכבים. וסיעה רבי על פיו לכהונה, לכהן. אפילו שיש חשש שהיא נטמאה, והיא אסורה לכהן מהתורה, בכל זאת רבי האמין לבנה, כי היה עם לפי תומו. אתה רואה מכאן שאפילו בדאורייתא זה מועיל. את הגמרא, אבל פה זה בכל זאת שונה, כי בשבויה הקלו לסמוך על מסייך לפי תומו, כי זה רק ספק אם היא נטמעה. אבל עדיין אין הוכחה שאפשר בדאורייתא, בוודאי, לסמוך על מסייך לפי תומו. במשנה למדנו ויכוח בין רבי יוחנן בן ברוקה לבנו רבי ישמעאל. לפי רבי יוחנן בן ברוקה, אבל לא יעקוץ את סוחו וכולי. אסור לאחד שיש לו נחיל של דבורים. שהם כולם ברחו ונכנסו לתוך שדה של מישהו אחר והתלבשו על איזה ענף שם והם כולם נמצאים על אותו ענף גדול. אז אמנם מותר לו להיכנס להציל את הנחיל הדבורים, אבל אם הדרך להציל זה על ידי שהוא חותך את הענף ולוקח את כולם בפעם אחת ומחזיר אותם אליו לפי דעת רבי יוחנן בברוקה זה אסור. אבל בנו רבי ישמעאל סובר שזה מותר. למה זה מותר? אז מסביר הברייתא, תניא, רבי ישמעאל בנו של רבי יוחנן בן ברוקה אומר, כי זה תנאי בית דין הוא, שיהיה אדם יורד לתוך שדה של חברו, וקוצץ את הענף הגדול, סוחו של חברו, כדי יתלבש, שעליו יתלבשו כל אותם דבורים, זה להחזיר אותם ולהציל את נחילו, והוא חייב כמובן לשלם על הענף. ואם הדרך לשלם זה, ובעל הענף כמובן מסכים, נוטל בעל השדה את דמי סוחו מתוך נחילו של חברו. בכל מקרה צריך לשלם, זה הרעיון. הוא מותר לו אמנם לחתוך את הענף, אבל הוא יצטרך לשלם על זה. וכבר מביאים עוד שני תנאי בית דין, הוא, אחד מהם. שיהיה שופך את יינו ומציל לתוך כדו את דובשנו של חברו. זאת אומרת, אם יש כאן אה, כלי עם דבש שנשבר, אז אדם יכול מהר לקחת אה, חבית או כד יין, לשפוך את היין שלו ולהציל את הדבש. של חברו, ולגבות מהדבש של חברו את מה שהוא הפסיד מזה שהוא שפך את היין של עצמו. ונוטל דמי עינו מתוך דובשנו של חברו. חברו לא יכול לומר לו, תודה רבה שהצלת לי את הדבש, אבל אני לא מוכן לשלם לך, כי לא ביקשתי ממך לעשות את זה, עשית את זה על דעתך. לא, יהיה מותר לו לקחת מתוך הדבש את מה שהוא הפסיד מהיין שהוא היה שפך לצורך הצלת הדבש. והתנאי הנוסף, תנאי בית דין הוא, שאם חמור טעון בעצים. ורואה שמת חמור חברו שהיה טעון פשטן שיקר יותר מעצים, שיהיה מפרק את עציו ומפסיד אותם, ונותן פשטנו של חברו על גבי החמור שלו, ואיך הוא ירוויח בחזרה את דמי עציו? נוטל דמי עציו מתוך פשטנו של חברו. התנאי בית דין האלה הם תנאים שעל מנת כן הנחיל יהושע בן נון לעם ישראל את הארץ, ארץ ישראל, ועד כאן דף קי"ד.